איזה כיף זה. שאתה יודע שזה שמולך, אין לך מה לחשוד. זה בן אדם, 100%. שהוא אמר מילה, אפילו יאבין לכל חללי דעלמה, לא משנה בדיבורי. אפילו יביאו לו כל און שבעולם, הוא לא ישנה דיבורו. הוא אמר מילה, הוא עומד בה. איזה כיף זה להתנהל עם אדם כזה. תגידו לי, כמה זה נפלא. אתה יודע, בואי נה, זה, לאדם יש לו מילה. הוא אומר לך, אני בא ב-11, בעוד שבועיים. הוא בא ב-11, בעוד שבועיים. הוא בא. מה, באתי ב-11, כן. טוב, שהוא לא בא בחודש ה-11. ירחם השם. אין לו שום... פיהם דיבר שווי מינם ימין שקר, זה נאמר על הגויים. עם ישראל, כולו זרע אמת. אמת. תיתן אמת ליעקב. זה השורש, זה המציאות שלנו. אסור לנו להיות חס ושלום מחליפים את הדיבור. הגמרא אומרת, יש דבר שנקרא במשנה במסכת בבא מציעה, פרק אלו מציאות. יש דבר שנקרא כלי אנפוריה. כלי אנפוריה. מה זה כלי אנפוריה? אין פה ראיה. זה כלים חדשים שלא שבעתן העין. אומרת הגמרא, למי מחזירים אותם? אתם יודעים מה זה? זאת אומרת, כלים חדשים אין בהם עדיין סימן. הרי בשביל להחזיר עבדה, צריך סימן. אמר עבדה ולא אמר סימניה, אין לו חזירים לו. צריך להגיד גם את העבדה וגם את הסימנים. מה נאבד לך? בגד. אוקיי, מה הסימן? צריך שיהיה סימן אמיתי. אמר שבמחרוזת של דגים יש 5 דגים וזה דרך הציידים? זה סימנה דשווין קורא לזה הגמרא, לזה לא שווה כלום. צריך שיהיה סימן שיש בו שינוי. אפילו חתיכות של בשר. אטלת הקרנטה, יש סימן. דג נשוך הגמרא מביאה ראיה. זאת אומרת, מציאות צריך להיות משהו שאני יודע שזה שלך, שאתה לא משקר. והגמרא אומרת, את דרוש אחיך אותו, חייב אתה לדרוש אותו עם רמאי הוא. התורה מצווה אותי לבדוק. עם אותו אחד שבא להגיד שהחפץ שלו, אולי הוא שקרן? אז תבדוק אותו. יופי. אומרת הגמרא, מהי כלי אנפוריה? כלים חדשים שלא שבעתן העין. זאת אומרת, רבותיי, זה כלי חדש, שעדיין העין אפילו לא התרגלה בו. ואין לו סימן. מה הדין של הכלים הללו? אומרת הגמרא, אין מחזירים אותם אלא לתלמיד חכם בתביעות עינה. זאת אומרת, בא תלמיד חכם, אתה רואה אותו שהוא תלמיד חכם? ואתה אומר לו, בבקשה, מה עבד לך? עת. הוא אמר רק את העבדה, הוא לא אמר סימניה. טוב, כך תראה אותו, תגיד לי זה שלך. לא. כן, אמר כן, תן לו. מה זה? אולי הוא סתם אומר שזה שלו, הוא שקרן. ראה עת עם זהב, משובץ יעלומים. אז אנחנו חושבים עת, אולי זה עת של חשוורוש, שווה 5 מיליון. אתה יודע מה זה עת של פרסי? עד שהוא רואה אור לכתוב צ'ק? זה לא פשוט. זה עת של חשוורוש, 5 מיליון שקל. באו, שלי. אתה בלב שלך, שלי. ההלכה אומרת לך, תחזיר לו. שואלת הגמרא, איך ידע מתלמיד חכם להדור לעבד בתביעות עינה? מי נקרא תלמיד חכם? מה, מי שיש לו זקן? גם לבן לנדן יש זקן, אז מה, אני אחזיר לו? מי? מה, חליפה ארוכה? אבותיי, זה לוקחים, אפשר לקנות בבני ברק גם ביד 2 בשקל וחצי. מה, יש לו גרטל? שטריימל? אוכל קיגל? מה הקריטריונים? מה זה תלמיד חכם? תקשיבו טוב רבותיי מה אומרת הגמרא. דלה משנה בדיבורי. שמעתם? הפה שלו אמיתי. בחיים הוא לא משקר.